חברת הכנסת פנינה תמנו שטה עברה מיאיר לפיד לבני גנץ, וחברת הכנסת ע'דיר כמאל מריח עברה, עשתה את הכיוון השני. מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, כחול לבן, שלום. בוקר טוב. שרת הקליטה נכנסת? אין לי סיכום כזה, חשוב לומר. אני כן מקווה להיות בתפקיד משמעותי שאני אוכל לתרום בו סביב שולחן הממשלה, ובעזרת השם. זאת אומרת, אין לך הבטחה כזאת, אבל את יודעת שזה משהו שהוא בא בחשבון על סדר היום עכשיו. בהחלט, וגם אני דוחפת. אני חושבת שאנחנו כנשים צריכות ממש לא להתבייש בכך שאנחנו רוצות לשרת בתפקידים שהם משמעותיים. אני מניחה שדיברתי עם בני גנץ בהרבה הקשרים ביממה האחרונה. שוחחתי איתו אחרי שהחלטתי ואחרי ששוחחתי עם לפיד. שוחחתי איתו, הוא קיבל אותי בזרועות פתוחות וחמות. התאריך הוא 22 בינואר, אנחנו קצת לפני הבחירות האחרונות. מי זוכר, אבל את כותבת נתניהו. מה שלא עשית 10 שנים כבר לא תעשה. הליכוד תפנים, הוא יוצא אתיופיה לא למחירה עבור כיסאות, גם הפעם רק כחול לבן. נכון. עברו מה? מה לא בסדר בטקסט הזה? שתיים ושבוע. קודם כל יוצא אתיופיה למחירה. אני נשארתי תחת אותה מטריה בחודשים האחרונים, בשנה האחרונה. רצתי עם גנץ בכל הארץ. נכון, הייתי תחת מפלגת יש עתיד. אני מאוד מכבדת את יאיר לפיד. זה בית פוליטי מדהים, 7 שנים הייתי שם. אבל ברגע שאני יודעת שהלב שלי הולך עם ממשלת אחדות, שצו השעה בעיניי זה ממשלת אחדות, לא ראיתי את עצמי יושבת באופוזיציה ומצביעה נגד הממשלה הזאת. איך עברת מפאזה של נתניהו, מה שלא עשית 10 שנים, לפאזה הנוכחית? נסיבות משתנות, אני רוצה לומר לך, נסיבות משתנות, ואני חושבת שאם אני רוצה לשנות, ואם אנחנו רוצים לשנות, בטח במצב הדברים שאנחנו נמצאים מהבחירות השניות עד הבחירות השלישיות, ובמצב שאנחנו נמצאים, האחריות הלאומית וצו השעה זה להיכנס לממשלה הזאת. היו לנו 2 בחירות, או ללכת לבחירות, או ללכת לממשלת חירום, שהיא ממשלת אחדות. טען לפיד, שהוא הפטרון הפוליטי הקודם שלך, טען לפיד שהיו עוד אופציות. אני לא אוהבת את המילה פטרון, אין לי פטרונים. הפטרונים היחידים בעולם הזה זה ההורים שלי ובורא עולם. ומה הוא טען לדעתך? שיש עוד אופציות? לא היו עוד אופציות. צריך להסתכל ביושר, ביושר. בעיניים של הציבור, לא הייתה אופציה לממשלת מיעוט, יועז וצביקה אמרו את זה כבר בבחירות השניות, אם את זוכרת שהיה שם ניסיון כזה, ולאחר מכן הם השתלבו ברשימה, כולם ידעו שאין אופציה כזאת. אותו דבר, לחשוב ולומר, אנחנו נצליח להקים ממשלה וביבי יהיה שני, זה לא הגיוני, זה, גם אם היינו רוצים את זה מאוד, זה לא היה לשולחן. לכן, לא לשקר את הציבור, זה היה או בחירות או ממשלת אחדות, ואני אומרת לך שאם היינו הולכים לבחירות בתקופה הזאת, אנחנו חסרי אחריות, אנשים מאבדים את העבודה שלהם, מיליונים נמצאים בבית, ומה אנחנו משחקים במה? אז יאיר לפיד הוא חסר אחריות? כי הוא הוביל לשם. הוא לאמונתו ולשיטתו, הוא מחזיק בעמדה שלא צריך לשבת תחת נתניהו יום אחד. אני אומרת, צריך להסתכל על המציאות כפי שהיא. 36 מנדטים הצביעו לנתניהו, אני מכבדת את הציבור הזה. מעבר לכך, נכנסנו לסיטואציה של משבר עולמי, משבר שהגיע גם לישראל. אז מה, לומר אנחנו מתבצרים בעמדתנו וללכת לבחירות? בעיניי זה לא נכון. לכן, אני חושבת שההחלטה של בני גנץ הייתה מאוד אמיצה. יכול להיות שאנחנו נשלם מחירים, יכול להיות שהוא גם יודע שהוא יכול לשלם מחיר. כולם אומרים, מי אמר שנתניהו יפנה את הכיסא? אף אחד, אין גרנטי, אנחנו עושים הכל כדי שיהיה לנו. ליברמן ישב פה ממש לפני שעה וקרא לו מנוח מבחינה פוליטית. למי? לגנץ. אז ליברמן, כבודו במקומו מונח, אבל בסופו של דבר, להיות בכיסאות האופוזיציה ולא לשנות שום דבר ולהמשיך עם אותה ממשלה או ללכת לבחירות ואחר כך לראות את הליכוד מתחזק, זו לא אופציה. וכרגע, כמו שאמרתי, יש דברים שהם יותר חשובים. אנחנו הולכים לקראת מצב מאוד מאתגר מבחינה כלכלית. יהיו פה אנשים שלא יהיה להם אוכל להביא הביתה, וכבר עכשיו אני מקבלת טלפונים של אמהות חד-הוריות ושל אנשים שאין להם מה לקנות לשבת. אז אני רוצה לשאול אותה. אז ממשלה של 34 שרים, זה משהו שתורם למצב הכלכלי של ישראל? אני, דעתי אינה נוחה עם הסיפור הזה של ממשלה שהיא גדולה. אנחנו גם ברגעים האלה נמצאים במסע ומתן, אנחנו נאבקים על זה שתהיה ממשלה הרבה יותר קטנה.
אני לא יודעת מה יהיה בסוף, אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח לצמצם את זה, אבל יש גם הישגים לא מבוטלים לצד זה. אנחנו אמרנו שלא ניכנס לממשלה אם מחצית מהשרים לא יהיו שלנו, מהסיבה הפשוטה שיהיה לנו וטו על החקיקה, שיהיה לנו וטו על החלטות, שתהיה לנו השפעה בקבינט קורונה, אגב, שהולך להיות מוקם, שזה גם הייתה דרישה שלנו. בסוף התיק המשפטי נמצא בידיים שלנו, ואני באמת אומרת, בסוף, עם כל הקושי, היינו רוצים ממשלה אחרת. היינו רוצים שכל כחול לבן תהיה בפנים, ואני עדיין קוראת ללפיד ולבוגי לבוא לתוך הממשלה הזאת. אבל זה לא המצב. כן, ברור שלא. בוא נדבר קצת במובן האישי. ביקשת לא לקרוא לו פטרון, אבל הוא כן זה שהביא אותך. אין אצלי פטרונים. נכון, אבל הוא כן זה שהביא אותך. אלכסנדרה, אני מגיל 3, אני אף פעם לא הייתי פטרונים ממי שמכיר אותי. ואת יודעת, חברת הכנסת פנינה תמנו שאתה. מה יאיר לפיד אומר לך? שאת אומרת לו שאת עוזבת? זה לא היה פשוט, אני לא אומרת מה הוא אמר לי או מה אני אמרתי לו. אני יכולה להגיד שגם לי ברגעים האלה זה עדיין לא פשוט. אני חברה שלהם, אני אוהבת אותם, את כל האנשים והפעילים ואני מודה להם. הייתה שיחה מאוד מכבדת, יאיר הוא ג'נטלמן, אבל הוא מאמין אחרת ממני. הוא הביא אכזבה? ואני חייבת להיות מחויבת כלפי הציבור. תראי, יש ראש מפלגה, אבל יש חברי כנסת, ואני גם נבחרת ציבור. ואנחנו צריכים להיות שווים בפינו ובליבנו. אני לא יכולה לרמות. אני לא אלך לאופוזיציה ויצביע נגד ממשלה שאני מאמינה בה. עכשיו, זה לא היה פשוט. ובכל זאת, אני חושבת ראוי שאנחנו תמיד נהיה כנים עם הציבור ונעשה את הדברים שאנחנו מאמינים שהם האינטרס הציבורי. כנות זה דבר חשוב, אני לא אומרת שלא, אבל דווקא השיחות הכי קשות הן שיחות כנות, אז אני שואלת אותך אם זאת הייתה שיחה קשה. את לא חושבת שזו הייתה שיחה קלה. זו הייתה שיחה מכבדת, אבל זו הייתה שיחה לא פשוטה ומורכבת. אני נכנסתי לכנסת בגיל 31, ומי שפתח לי את הדלת לכנסת זה היה יאיר לפיד, עם כל הכישורים שלי בזכות, ובטח לא בחסד. כן, לא, אנחנו חייבים. ועדיין, זה לא פשוט להגיד, להתראות ולהגיע למסקנה שאני כבר לא נמצאת במסגרת האידיאולוגית שמתאימה לי. טוב, אנחנו רואים תגובות ברשת. פעילי כחול לבן, מה שנקרא לשעבר, תוקפים אותך בצורה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. בעיניי אין מקום לשורש בגד להיות בשיח הזה. אני רוצה להזכיר לכולם, מכל הצדדים בכלל, שאנחנו לא יכולים לאהוב אנשים ולחבק אותם רק כשהם מסכימים איתנו. ראוי שנכבד גם אם אנחנו חולקים על הדרך, ואגב זה גם קשור לאחדות. תראי באיזה מצב החברה הישראלית נמצאת. זה משהו שמאוד הטריד אותי. השסעים והפילוגים וההתלהמות והמריבות וההתקוטטות. אחרי 2000 שנות גלות שהגענו לכאן, אנחנו רוצים לחרב עלינו את הבית הזה בגלל סכסוכים קשים והתבצרות בעמדות. אני מאמינה שאפשר אחרת. גם אם לא מסכימים, מכבדים, ואפשר כולנו לשאת בנטל ובאחריות. של צו השעה, וטוב עשה בני גנץ שהוא לקח את ההחלטה הקשה הזאת, למרות שהייתה לו באמת קשה שהוא צריך לפרק את כחול לבן, אבל לשאת באחריות ולשרת את מדינת ישראל על הצד הטוב ביותר. טוב, כבר שאלתי אותך על איזשהו ציטוט שלך, אבל עכשיו יש לנו גם קטע וידאו. נכון, היה קשה למצוא ציטוטים, אני עקבי. רגע, בואי נשמע. הליכוד מה שאני מאחור לקמפיינים, אלכסנדרה, בואו נעשה, צריך שלא לבלבל את הציבור, בואו נעשה הפרדה בין עובדות לזה שיש ראש ממשלה שנמצא לאחר כוונה להגשת כתב אישום על הפרת אמונים, על שוחד, על עובדה, על כך שהוא ישב באולפן טלוויזיה אחרי שהוא הכחיש במשך תקופה מאוד ארוכה שהוא לא אישר את מכירת הצוללות, אחת הפרשות החמורות ביותר למצרים, פנינה, ובסופו אמר פנינה, בקולו שהוא באמת, אישר את זה, באמת. וזה של רפש. את רפש זו אותה פרשה של חשבונות, אני לא אפשר, ביקש שלא אפשר לך, אני לא אפשר לך. רפש, זה חשבון. לא מטריד אותך להיכנס לממשלה בראשות מישהו שאת בעצמך קוראת לו שקרן? בוודאי שמטריד אותי, הייתי רוצה שהסיטואציה תהיה אחרת. אגב, המשפט שלו עומד בעינו, הוא ילך ויתמודד עם המשפט שלו, ובסופו של דבר לא בכדי לקחנו את תיק המשפטים, זה כדי לשמור על ישראל דמוקרטית ועל כל המתקפות שהיו, מבחינתנו הן לא מקובלות. יהיה לנו וטו על כל המינויים הרגישים, כמו יועץ משפטי לממשלה, כמו מפכ"ל. הדברים האלה הם גם הישג. אנחנו לא היינו מוכנים להשאיר את זה בידיים של הליכוד ושל גוש הימין, ואני חושבת שזו הייתה האחריות שלנו. בעצם מה שהייתה התקף מבחינתכם הייתה הקורונה. מבחינתך. תקשיבי, זה או בחירות, או ממש להתגייס למאמץ הלאומי. אז אנחנו לא מייצרים או כותבים את המציאות. יש פה מציאות. ובתוך המציאות הזאת הבחירות הן קשות, אבל הן הכרחיות. ואני שוב אומרת, אנחנו לא בכדי לקחנו את תיק המשפטים. יהיה לנו וטו על כל התפקידים הרגישים. אנחנו נשמור על ישראל דמוקרטית, מאוזנת. לא יהיו פה מתקפות
חסרות תקדים על בית משפט, לא יעברו פה חוקים של חסינות. כן, נתניהו יצטרך להתמודד, רק שנייה, נתניהו יצטרך להתמודד במשפט, ואחרי שנה וחצי, כשהוא יפנה את הכיסא שלו, הוא יהיה ממלא מקום ראש הממשלה, אבל הוא לא יהיה שר, שיהיה ברור. אוקיי, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, תרצי להיות השרה יוצאת אתיופיה הראשונה, כי אנחנו יודעים שיש גם את חבר הכנסת גדי יברקן, שהיה איתך במפלגה, ואז עזב, וגם הוא קיבל הבטחות. אני אמרתי, אני באתי לפוליטיקה, ובכלל, עוד לפני, לשליחות ציבורית. אני מאמינה שיש לי את הערך המוסף שלי לתרום בתחומים החברתיים, בתחומי קליטה, רווחה וקידום אוכלוסיות מוחלשות. אם זה יגיע לידי בשלות שיתנו לי תיק, אז זה יהיה כבוד גדול מעבר לכך שאני אהיה סביב שולחן הממשלה וחלק מהמאמץ הלאומי. זה לחלוטין משהו שהקהילה מתרגשת ממנו, זה צריך לומר. ובכלל, נשים סביב שולחן הממשלה, זה דבר חשוב. זה בטוח. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, אולי בפעם הבאה שתהיי כאן את כבר תהיי שרת הקליטה. תודה רבה. בעזרת השם. תודה רבה לך על הדברים.